היה שתי הפתעות ממש מיוחדות. אחת של מישהי שהייתה מורה שלי כשאני הייתי בתיכון, לפני הרבה שנים, והיא מספרת על הבן שלה, שנפל עכשיו בחרבות ברזל כאיש מילואים כבר בן 30 ומשהו, ואחרי שהוא נפטר היה לו עסק משותף, והטלפון משום מה הגיע לשותף. מעניין כמה, אבל הטלפון הגיע לשותף. קראו לו צבי מרנס, ליהודי הזה. לוחם. והטלפון מצלצל, והשותף יודע שבעצם מחפשים את הנפטר, לא מחפשים אותו. זה לא הטלפון שלו. אבל הוא עונה. אז הוא שואל, ככה אני סברתי על הבן של הצבי נמצא. מה הוא הביא לו? הוא נפל בקרב. אז הוא מנסה להבין ממש הוא רצה לבדוק לפני כן שאחרי שהם מפרקים שלא נשאר חובות לעסק, היה להם עסק ביחד. בקיצור, זה יהודי פה מהצפון, איך אחד גרים באזור אדם וביהודה ושומרון, שהוא שואל מה עם הכסף, הוא לא כל כך הבין איזה כסף. תקשיבו טוב, הוא ראיתי מהמוצא היהודי הזה החזיק משפחה פה בצפון, היה מעביר להם משכורת חודשית, חודש כל צדקה. כשהוא נפטר הכסף לא עבר והוא לא הבין למה, אז הוא התקשר לשאול. עכשיו האמא אומרת, זאת שהייתה מורה שלי, אומרת, הוא לא סיפר לנו על זה כלום, לא לי, לא לבעלי, אפילו אשתו לא ידע מזה. הוא היה מעביר משכורת חודשית, חודש בחודשו למשפחה נזקקת כאן בצפון, שפעם יצא שהוא נתקל ולא יודע מה ולקח את זה על עצמו. סיפור ראשון. ותחשבו כמה שורות של כאלה צדיקים יש לנו בהר הרצל. אני פשוט אחד הכרתי כי הייתה מורה שלי, אז היא סיפרה לי, אבל זה אחד. והשני, תקשיבי טוב מאוד. פוגש אותי מישהו שלמד איתי בישיבה לפני, קוראים לבחור הזה יוסי דמאס. קוראים לו יוסי דמאס, על שם סבא שלו, שקראו לו גם כן יוסי דמאס. הסבא הזה עלה ארצה והתיישב בכפר עציון, בגוש עציון. אתם יודעים שגוש עציון לפני קום המדינה זה היה אזור ממש מוקף בערבים מכל הצדדים. ממש חנקו אותו. והיום שהמקום נכבש והערבים רצחו שם, נפלו בקרב, זה היה מתי? בד' באייר, ביום זיכרון. אז אצלם יום הזיכרון ויום הזיכרון זה אותו יום. ואז הוא מספר שמצאו מכתבים של הסבא, שהוא קרוי על שמו. עכשיו תבינו מצור. ויש שם מוריי ורבותיי, ברפת של הקיבוץ הקטן ואני, פעם אחד. עכשיו, אנשים במצור. ויש איזו שאלה בהלכות טרפות, כי הפר הזה קיבל איזה מכה. אז הוא שולח שאלה לרב הרצוג ולרב ישראלי, האם בכזאת שעת הדחק אפשר להתיר את הדבר הזה או שלא? וזה לוחם. זה לוחם מגיני הגוש. ששואל בשעת מצור שאלה בהלכות טרפות, והוא לא ייגע בפר אם הרב לא יגיד לו שאפשר לגעת בזה. זה האנשים שיש לנו. רק שנבין על מה מדובר. הוא אומר לי עוד מכתבים, אומר אני אשלח לך את המכתבים, אתה תראה שם דברים שמגיע משלוחים, שמכניסים את הזה. אז הוא אומר, תשלחו לי בבקשה גם אני רוצה חבילה, מה הוא רוצה בחבילה? ירושלים מזרעי. זה מה שהוא רוצה, המגן. מגיני כבר אצל רוצה שישלחו לו ירושלים מזרעי. זה לא שסיפורים, זה כתוב במכתב. הוא אומר, בבקשה תשלח, אתה רואה, אחד היה רוצה, תביא לי פיצלי, תביא לי חטופים, תביא לי אף, לא יודע מה, אף תר שייב חדש, הוא רוצה ירושלים מזרעי. במצור, ירושלים מזרעי. אתה מבין זה יהודה, זה שני סיפורים קטנים שהיום
בהר המופלא הזה, הר הרצל, ספג